כן, אנחנו מדברים על כיבוש שארם א-שייח, מלחמת ששת הימים, שהשנה ציינו 50 שנה למלחמה הזאת, ולתותח הזה היה חלק בזה, ולכן הוא גם הובא לכאן למוזיאום. הצבא המצרי נכנס לסיני כבר באמצע מאי 67, ובארץ, או בצבא, התחילה תקופה שנקרא ימי הכוננות. ב-23 למאי, נאצר, שליט מצרים, סגר את מיצרי טיראן באמצעות סוללת תותחים. התותח הזה היה אחד מהם. ולמעשה מדינת ישראל הייתה במצור גם ימי וגם יבשתי בעצם. ובשלב מסוים הבינו במדינה שהמצב הזה לא יכול להימשך. וב-5 ביוני פרצה מלחמת ששת הימים. בבוקר ה-5 ביוני התקבלה באילת ידיעת מודיעין, לפי הכוח של משחטות מצריות, מלווה בספינות טורפדו מצריות, עושה דרכו צפונה לכיוון אילת כדי להפגיז את העיר. הכוח של חיל הים, שהיה באותם ימים בעיר אילת, מנה בסך הכל 3 ספינות טורפדו קטנות, ומספר סירות אזרחיות מגויסות. זה למעשה מה שעמד לרשותו של מפקד הכוח, אלוף משנה אברהם בוצר, צ'יטה, לימים מפקד חיל הים. צ'יטה החליט לערוך את 3 ספינות הטורפדו במפרץ קטן דרומית לטאבה כדי לערוב למשחטות ולנסות ולפגוע בהם עוד לפני שהם יגיעו לטווח תותחים לעיר אילת. הכוח שלו נפרס, היו 3 ספינות טורפדו במערב ועוד כמה סירות לפיתיון, סך הכל מחשבה טקטית יפה, והם חיכו למעשה בכל הלילה שבין החמישי לשישי ביוני בכוח המצרי שיבוא ויפגיז את אילת. מאחר והכוח המצרי לא הגיע, החזיר צ'יטה את כוחותיו לנמל אילת בבוקר השישי ביוני והתארגן למשימה הבאה. המשימה הבאה הייתה משימה צהלית לכבוש את שארם א-שייח. צהל הכין כוח גדול לשם כך, וגם לחיל הים היה בזה חלק. חיל הים העמיס 4 נחתות קטנות ב4 טנקים מדגם AMX, והכוונה הייתה לשלוח אותם ככוח חוד ולנחות בשארם א-שייח. כוח הנחתות הזה לווה על ידי 3 ספינות הטורפדו של חיל הים. הכוח יצא ב-6 ביוני בשעות הצהריים דרומה לכיוון שארם א-שייח. ליד רס נצרני הכוח נעצר, בספינות הטורפדו התקרבו לסוללות התותחים לבדוק אם היא מאוישת. מסתבר שלא, מסתבר שהמצרים כבר נטשו את האזור. הסטארים, ספינות הטורפדו, המשיכו דרומה, נכנסו למפרץ שארם א-שייח ומצאו אותו נטוש לחלוטין. הנחתות הנחיתו את 4 הטנקים הראשונים, ואנשי הצוות של ספינות הטורפדו הורידו את אחד הדגלים מאחת מהספינות והניפו אותו בראש הבניין הגבוה ביותר בשארם א-שייח. מאוחר יותר באותו יום הגיע גל שני של ספינות נחיתה והוריד עוד כמה עשרות טנקים שעזרו למעשה להשתלט או להתבסס סופית בשארם, שהייתה נטושה בעצם משעות הצהריים. מעניין לציין ששארם א-שייח, שהייתה אחת הסיבות לפרוץ מלחמת ששת הימים, בסופו של דבר נכבשה בלי אף ירייה.